גשם יורד וזה חורף, תל אביב חסומה וגם חיפה. שב ילד שב, אני אומר לך שב, ושנינו נוסעים בדרכי עפר. מביט מבעד לזגוגית, יש לנו ארץ, למה עוד אחת? בחוץ שקיעה של יום שני, ערבים מתפללים כי איזה חג. חבר ממסע כזה בחורף מסתכל בי, רגליו צרות אבל ראשו חכם. שנינו במנוסה, כל פוזז הוא אומר, אתה גם אבא, אתה גם בן אדם. מביט מבעד לזגוגית, עיניים יש לו רגישות, כן כן. מוזר לך אויב עזה, נראה לו אנושי וגם פוחד. יש לי אישה, זאת האמא שלך, ניסה אולי נגיע עד מחר. אם לא נעט, לא נבין, לא נשים למפרצים, לא נגיע לארץ חדשה. לא נגיע לארץ חדשה.